אם אנחנו לא נשתנה, המצב יהיה גרוע יותר. למרות שמשנה לשנה אנחנו נעשים חכמים יותר בטכנולוגיה, ברובוטיקה, ברפואה, במדע, בכל דבר. אנחנו לא יודעים איך להשתמש נכון בכל הדברים האלו, לטובת חיי האדם הפרטי. הכל קשור ותלוי בכך שאנחנו לא משנים את היחסים בין בני האדם, וכל אדם מרגיש לבד ולא תלוי באחרים. ולכן כולנו רק סובלים.